הצמח צדק סיפר פעם לחסידים על סבא שלו בלתניה שלו שבר אף פעם דברים, אפילו קופסה של טבק. אז אבא לבחיים רק אל תשבור אותי ותפנק אותי. ורבי שמעון בר יוחאי זה החיים, ישב ולמד תורה במשך 13 שנים, הוריד לנו את הזוהר, את הסודות של אלוקים. האור פה כל כך גבוה, זה אור של משוגעים. כל העולם גשר צר מאוד ועיקר לא לפחד, אין לי כוח לא אבק היום מהמחר, לא לפחד. וישכם בבוקר ויקח את בנו, את יחידו אשר אהב. השם אמר לו לך תקריב אותו עכשיו.